נמצא איתנו כאן האיש הכי חזק במדינה, יובל שמלי. קודם כל, יפה שאתה לבוש בחולצה. הם ביקשו יפה. זאת אומרת, התחננו, אחרת היית פה עירום כביום יוולדך. בזכותך, יובל, תחום הטיפוס הפך להיות מיינסטרים. כל ילד בגן חולם על ריתמה ושקל. זה ספורט כל כך באמת מגוון ומשלב את כל... זה הספורט הכי משעמם בעולם הרי והכי פחות מגוון. בוא, אני אקח אותך לטפס. בוא, אל תיקח אותי. בוא, בלי איומים פיזיים שהם מחוץ לפורמט. אני מצטער. היום אפשר לעבוד מכל מקום, ואתה עובד באמצעות הנוט 20 במקומות מוזרים במיוחד. מוזרים במיוחד. ספר לי, איך אפשר לשלב בין טיפוס לבין מכשיר כזה? לוקח את המכשיר. לקחת. מעמיד אותו. ככה, על איזה עציץ שנמצא שם בקרבת מקום בסוף. אתה במשתלות בדרך כלל מטפס. לוחץ על העט, מפעיל, מתחיל לטפס, עולה את המסלול, רבע שעה, 20 דקות, חצי שעה, יורד, מסתכל על הוידאו, נראות מה יכולתי לעשות יותר טוב, לשים רגל כאן, לשים רגל כאן. טוב, סיימת? לא הקשבתי למילה. אתה אדם מתבודד, אתה מאוד בודד ומתבודד. כן. אוקיי, רק רציתי שתיתן לי את הכן ונעבור הלאה. הלאה. תן לי תמונה טובה לאינסטגרם, יובל שמלה. תן איזה חיוך קטן, קצת יותר קטן, יותר קטן. זה כבר דיכאון קליני. אחד ההישגים הגדולים שלך זה כמובן נינג'ה. זכית במקום הראשון. בעונה הראשונה. בעונה הראשונה, גם בעונה השנייה. בעונה השנייה נפלתי. זאת אומרת, נכשלת. נכשלתי. הפכת למגה סלבריטאי, ואז רסיסים שלך מפוזרים בפעתי הברנז'ה. נכון. זהו חברים, ועד כאן יובל שמלה. יובל, תודה רבה לך. נהניתי מכל... מה אתה לוקח מהרעיון הזה? תודה לך על ההנהון הזה, יובל שמלה, עד כאן, להתראות.